בפרשה מובא בגמרא שרבי ינאי באו לפניו לדין תורה. היה איזה עץ של בן אדם אחד שיצא מהגינה שלו לכיוון הרחוב. ואתה לא יכול לגזול את רשות הרבים, אז באו אליו הציבור, תשמע רבנו, הבן אדם הזה יוצא עץ שלו לרשות הרבים, אנחנו רוצים לקצות אותו. עכשיו רבי ינאי בעצמו, גם היה לו עץ שיצא מהגינה שלו לרשות הרבים. או איך אני אגיד לו לקצות את העץ ואני בעצמי לא קצצתי? אומר לו תבוא להם מחר לדין, אני היום קצת טרוד, מחר אני אטפל בך. הלך רבי ינאי, קצת את העץ שלו. למה הוא השאיר את העץ? כי רבי ינאי סבר שאם אני אתן לעץ לצאת החוצה, הציבור יוכל לשבת מתחת לענפים, יהיה להם צל, יהיה להם נחמד. אבל כיוון שורה של הציבור מפריע העץ של השכן, זאת אומרת בטח גם העץ שלי מפריע, טעיתי בהבחנה, הלך קצץ אותו. למחרת הגיע היהודי הזה, אמר לו הרב מה עושה? אמר לו תקצוץ את העץ. אמר לו אבל כבודו גם לך יש עץ שיוצא לרשות הרבים. אמר לו לך תסתכל. אם העץ שלי יוצא לרשות הרבים, תשאיר את העץ שלך. אם העץ שלי לא יוצא לרשות הרבים, תקצוץ את העץ שלך. אומרת הגמרא וכל כך למה? אתה לא יכול להגיד לאנשים אחרים מה לעשות שאתה בעצמך לא עושה כן.